לכולם. היום אני אראה לכם קסם על הקלף הנעלם. אין בו שום דבר חוץ מהצבעים שבטוץ. מי שאכן הייתי די צבא, לא נורא. תקשיבו. תראו. יש לי פה, אתה רואה את המערכת הסביבה? מסיבת הקסמים. תראו. אני פותח את הדבר הזה. אוקיי? אין לזה כלום, אותו דבר מצוין. אני שם את הקלף הזה כאן, אתם רואים בעצמכם. אני מכסה אותו, הקלף הוא בתוך. שאני אמר את מילות הקסם, הקלף הזה ייעלם. שולם תגלבם, שהקלף ייעלם. ראיתם? נעלם סופית. עכשיו אני אגיד לו שהוא יחזור. שוב על המילים של הים, שהקלף יחזור. בואנה, מה זה? אני לא מאמין. פעם ראשונה חשבתי שאני מצליח דבר כזה. יש עוד כל מיני קסמויות, ואני גם אגלה לכם איך עשיתי את הקסם המופלא הזה. תסתכלו, בתוך זה בסך אני הראיתי לכם שאין כלום. אתם רוצים לראות מה יש כאן? תחתית שאפשר לשים את זה כאן. ואתם, ואז שאני שם את הקלף הזה, וחשוב לשים אותו כלפי מעלה, שיראו שהוא נעלם, אתם שמים אותו או ככה, בעצם לא משנה. ככה או ככה, לא משנה. אתם שמים אותו, ואז בעצם אתם הופכים, כאילו אתם שמים ככה, את החפסה, ואז כשאתם רואים את מילות הקסם, תסובבו את זה, ואז אחרי זה שאתם פותחים, כאילו אין קלף, אבל באמת יש קלף. אתם מבינים? זה היה הקסם, זה היה אני הייתי אני ואתם הייתם אתם. טוב, להתראות בפרק הבא, ביי.